שאלה אחת, כי אנחנו קצרים בלוט, אם יש שאלה. אוקיי, אז אני לפחות תגיד, אני מודה מאוד לארנון, אני לפחות משהו אחד לא אליו לי כזיכרון, בנושא של אסטרטגיה, ואנחנו באסטרטגיה עסקן. אז מהחברה שלי אני זוכר שאנחנו התעסקנו עם ספק שהוא היה יחיד, ניסינו להכשיר ספק אחר, השקענו שנה שלמה בהכשרה של הספק האחר, ושלוש שנים אחר כך אותו ספק ראה שהוא לא רווחי ופשט על הרגל. ולכן בהיבט של אסטרטגיה, כשחושבים על איך לספק, חושב גם לקחת ספקים שתורמים לנו לאורך זמן ולעמוד שם. אז שוב תודה. המרצה הבא שלנו זה אלון שולברגר. אלון שולברגר הוא בעל תארים, הנדסת מכונות, הנדסת איכות ומנהל עסקים, וכן בעל ניסיון של כ-30 שנה בתעשייה בתפקידי פיתוח, הנדסה, ייצור וניהול איכות. מרכיב הרכש במוצר רפאלי אופייני עשוי לעלות ל-50%. מטעם ברורה החשיבות של מרכיב האיכות בפריטי הרכש והשפעתם על איכות המוצר הסופי. אני חושב שההרצאה הנוכחית הולכת להיות יותר פרקטית. אלון יציג את הנושא של הסמכת ספקים אקטיבית, שהינה פעילות תשתיתית שתורמת לקבלת רמות איכות כוח התוצרים. אלון, בבקשה. הסמכת ספקים, אמיר צלם. הסמכת ספקים, הנושא מתחיל בשיקולים אסטרטגיים של החברה. לרפאל יש אסטרטגיה מסוימת, והאסטרטגיה של הסמכת ספקים ושל איכות הרכש בכלל נגזרת מהאסטרטגיה של רפאל. אז בואו נראה כמה מרכיבים חשובים באסטרטגיה של רפאל. דבר ראשון, תמיכה בביטחון של מדינת ישראל. אז זה נשמע פישה, אבל כמו שאתם יודעים, מי שיושב פה בעולם, זה ממש לא ככה, וזה דבר אמיתי, תמיכה אמיתית בנושא של הביטחון. דבר השני, בשיקולים האסטרטגיים זה פיתוח ושימור של יכולות טכנולוגיות, כולל מה שאנחנו קוראים המעבדה הלאומית. הדבר השלישי, חברה גלובלית, חדשנית, רווחית וצומחת. אנחנו מחלקים את הרכש לשני סוגים עיקריים. סוג אחד, רכש פרויקטלי, שם אנחנו מדברים על פריטים וחלקים שהם ייעודיים ספציפיים לפרויקטים של רפאל. והסוג השני זה רכש קטלוגי, מדפים, פריטים מהמדף, כמו שאנחנו קוראים, דוגמה אטמים, דואגים או רכיבים אלקטרונים. אז היום אני אתמקד בנושא של רכש פרויקטלי. אז השיקולים האסטרטגיים האלה הם רלוונטיים בנושא של בחירת ספקים והסמכת ספקים. הספקים שכבר נמצאים במה שאנחנו קוראים נבחרת הספקים הם מסוגים שונים. יש לנו את הספקים הרגילים שאנחנו רוכשים מהם בהתקשרות חוזית כזאת או אחרת. יש לנו גם ספקים שהם בעצם חברות בנות של רפאל, ויש וריאציות נוספות כמו ג'וינט ונצ'ר או פאב, שאנחנו מעתיקים איזשהו מפעל למקום אחר. בסופו של דבר, מבחינת הסמכת ספקים, מבחינת איכות הרכש, ההתייחסות היא דומה, ואנחנו מסמיכים את כל הספקים האלה ודורשים מכולם לעמוד בדרישות האיכות שלנו. כמו שהוזכר בפתיח, מרכיב הרכש הוא משמעותי במוצרים רפאלים, ולכן באופן טבעי למרכיב של האיכות בחלק של הרכש יש תרומה משמעותית לאיכות של המוצר הסופי. אז רוצה לספר לכם על אירוע שהיה לי לפני מספר חודשים. קיבלתי שיחת טלפון בשעה 9:00 בבוקר, זה היה 9:00 בבוקר אצל המתקשר, באותו זמן אני הייתי בארצות הברית, אז אצלי זה היה שעה קצת אחרת. ומאחר שכבר התעוררתי, אז בדרך כלל הטלפון אצלי פעיל, אז התחלתי לענות והתפתחה שיחה. בצד השני של הקו היה בחור נחמד שהציג את עצמו כמנכ"ל של חברה צעירה שרוצה לעבוד עם רפאל, חברה שעוסקת בבדיקות לחץ. ולאחר שיחה קצרה השתכנעתי שכדאי להתחיל בפעילות להסמכת הספק הזה. אז כשאני הולך לבחון אם כדאי או לא להסמיך את הספק,
יש מספר שיקולים. ראשית, החברה הזאת, אנחנו רואים פה תורשים אופייני של חברה שיש לה מחזור חיים. אנחנו רואים את הביצועים כתות בזמן. אז במקרה של החברה הזאת, זו חברה מאוד צעירה מצד אחד, אבל מצד שני, חברה עם המון ניסיון מקצועי. ספציפית, אנשים שיש להם היכרות עם רפאל, עבודה בתוך רפאל ועבודה עם רפאל. לכן, מבחינת הסיכונים שיש לנו, הסיכונים לנו כמה רפאל, הסיכונים הם קטנים מצד אחד, הם מוטיבציה גדולה של החברה לעבוד איתנו, מבחינת חוסן כלכלי. בעצם זו חברה שיש לה כבר תשתיות, ואופן העבודה איתה הוא כזה שההשקעה נדרשת פר חוזה או פר עבודה היא קטנה יחסית, ולכן גם הסיכון בהיבט של חוסן כלכלי מבחינת רופא, הסיכון הזה הוא מאוד קטן. מצד שני, לחברה יש מוטיבציה גדולה והיא נכנסת לאיזושהי נישה שבאמת צורך אמיתי לרופא, באמת משהו שיש לנו בו חוסן. לכן, אחרי שבדקתי את הטענה, ראיתי שהיא נכונה, המשכנו בתהליך של הסיקור ושל ההסמכה, ובאמת תוך זמן קצר יחסית החברה הוסמכה. בדרך כלל אני בתור מוביל הפעילות, אני זה שלוחץ לסיים את הדברים האלה, פה היה מצב הפוך. אז החברה הוסמכה תוך זמן קצר, ויש פה מצב בעצם של ווין ווין לשני הצדדים. דוגמה אחרת, חברה צעירה שפנתה אלינו ורצתה להציע מוצר לטובת שימושים של חיר, נמצא למוצר רפאלי. החברה הזאת הייתה גם כן על מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה, כמה חבר'ה ממש ממש צעירים, והייתה להם גם הצעת מחיר מאוד מאוד אטרקטיבית לכאורה, ממש 5% מהצעה של מישהו מתחרה. המחיר הנמוך הזה בעצם שיקף את זה שאין להם את התשתית ההנדסית, הם לא מכירים את כל הדרישות של רפאל, איך בונים תיק ייצור, איך עושים סקר, תיכון, אין להם גם גב כלכלי. במקרה הזה החברה צריכה להשקיע לפני שהיא יכולה למכור לנו את המוצרים, ולכן למרות המוטיבציה הגבוהה לא יכולנו להסמיך את החברה. דוגמה אחרת של חברה, חברה גדולה, מיוצבת מבחינה כלכלית, עם מערכת איכות מפוארת, מייצרת מוצרים בסגנון של כרטיס אלקטרוני עם פורטפוליו רחב, מגוון. החברה עובדת, יש לה לקוחות עם מאפיינים דומים לפעילות של רפאל. חברות שעוסקות בתחום התעופה, החלל, הביטחון, וגם כאן ההתקשרות הייתה יחסית פשוטה, והחברה עובדת. סוג אחר של התקשרויות, אנחנו רואים פה יביאה מהעיתון בנושא של הסכם מאוד גדול עם הודו. הודו היא לתקוחה הגדולה של רפאל ושל ישראל בכלל, וכמו שהוזכר בהרצאה הקודמת, הרכישות מהודו של הודו בישראל מתאפיינות בזה שיש להן דרישות לרכש גומלין. זאת אומרת, חלק מהפעילות אני צריך לעשות בהודו, אני צריך לרכוש מהן, וכאן יש מגוון של אפשרויות. או שאנחנו קונים בהודו, או שאנחנו מקימים מפעל בהודו וכו'. אז במקרה הזה היה צריך בעצם לפתח ספק, חברה, וכאן אנחנו לא מסתפקים בזה שאנחנו בודקים מה חברה מתאימה או לא. יש לנו מה שנקרא חייב לעבור, אנחנו באופן אקטיבי משדרגים את החברה כדי שתעמוד בדרישות. וזה מה שקרה פה. אז אחרי פעילות מאומצת, צוותים של רפאל שיצאו לשם, הדריכו, שידרגו את החברה, הגיעה לרמה הנדרשת בהרוס. חברה אחרת, שגם כן הגיעה מן העיתונות, הגיעה להישגים טכנולוגיים פורצי דרך. אנחנו מעוניינים, רפאל בתור חברה שהיא בחזית הידע והטכנולוגיה, מעוניינים לעבוד עם חברות מהסוג הזה. מדובר פה על מוצר שאנחנו משתמשים בו, סליפריק במקרה הזה, חברה שגם נמצאת קרוב אלינו, אז יש לנו עניין לאתר חברות כאלה, טכנולוגיות כאלה, ולהתקשר איתן, ובאמת החברה היא ספקית של רפאל. מקרה מעניין אחר, חברה שעוסקת דווקא בתחום האלקטרוניקה, והתחילה איזושהי התקשרות עם החברה,
על פניו נראה היה שיש להם מוצרים טובים, יש להם מערכת איכות טובה, יש להם חוסן כלכלי, והכל היה נראה בסדר. אבל מה שהתברר, ודחר, קורה בהרבה מקרים, שבמהלך בדיקה יותר יסודית של החברה, כולל איסוף נתונים מהסביבה, כולל סיקור בחברה, התברר שיש פער בין מה שהם מציגים לנו לבין מה שאנחנו רואים שם בפועל. במקרה הזה החברה לא הוצלחה. לפעמים אנחנו מעוניינים לאתר ספקים באופן אקטיבי. לדוגמה, יש לנו עסקה עם אוסטרליה. במקרה הזה יש שיקולים של כדאיות. האם כדאי להקים מפעל באוסטרליה? האם כדאי שאותו מפעל ירכוש מספקים מקומיים? אז יש לזה מודלים שונים. לפעמים שמים מנכ"ל מטעם החברה שלנו, לפעמים שמים צוות, ולפעמים יותר מזה. יש פה שיקולים של הבדלים תרבותיים בין המדינות, שיקולים תפעוליים למשל, האם אנחנו רוצים להיות על הקו בין ישראל לאוסטרליה וכו'. התהליך הסדור של הסמכת ספקים כולל מספר שלבים, כמו שאנחנו רואים אותם פה, ייזום, בירור, סיקור, הדרכה, FAI, First Article Inspection, בחינה של תהליך ראשון, ולבסוף הסמכה. בואו נראה קצת יותר לעומק את השלבים עצמם. אז ייזום ובירור. האיזון יכול להיות על ידי כל אחד, בין אם זה ברפאל ובין אם זה חברה חיצונית. למשל, מפתח שנכנס לטכנולוגיה חדשה ולכן צריך ספקים שעדיין לא נמצאים בקאדר של הספקים שלנו. זה יכול להיות גם חברה חיצונית שמעוניינת לעבוד איתנו. בכל מקרה זה מגן והבירור כולל את הצורך האמיתי. האם אנחנו רוצים להוסיף חברה? אנחנו לא רוצים ש... מספר הספקים שם יהיה גדול בצורה גדולה מדי. אנחנו רוצים לשמר את הגודל של הנבחרת הזאת לרמה האופטימלית, כיוון שזה כרוך בהשקעה של משאבים, ולכן אנחנו בודקים את הצורך בהוספת חברה חדשה. החברות עוסקות גם בפיתוח, גם בייצור, ומדובר גם בחברות בעולם ובארץ. אז השיקולים הם שיקולים של טכנולוגיה, שיקולים של תשתיות, שיקולים של מערכת איכות, חוסן כלכלי ולפעמים גם בטיחות וביטחון. אנחנו מברורים על החברה בכל האמצעים שיש, כולל אינטרנט, כולל לקוחות של החברה, דוחות של דן אנד ברדסטריט למשל, שעוסקים יותר בפן הכלכלי. אנחנו מפיצים שאלון לאותה חברה, והשאלון הזה הוא מאוד מפורט, התשובות לשאלון הזה מעידות הרבה על החברה ועל היכולות שלנו. בשלב הבא אנחנו עורכים סיקור פיזי. הסיקור הוא שלב מאוד משמעותי בתהליך ההסמכה. הסיקור מבוצע על ידי עורך נבדקים בכיר, אבל תמיד יש גם את הפן ההנדסי-טכנולוגי, ולפעמים יש גם מומחה להערכת חברות, והצוות הזה, רוצה לסקר, בודק את כל ההיבטים הרלוונטיים. אנחנו מעמדים את השאלון, וכמו שהזכרתי, לא תמיד יש התאמה של 100% בין מה שרואים בסיפור ובין השאלון עצמו. ואנחנו בודקים את מערכת האיכות, בודקים מה הדרישות יחסית לדרישות של רפאל. בסוף הסיפור הזה יוצא סיכום שבדרך כלל כולל גם פערים מזוהים ובקשה לשיפור. זאת אומרת, זה לא תהליך שהוא רק פסיבי שאנחנו בודקים, אלא הוא תהליך שהוא גם אקטיבי. כתוצאה מהסיפור הזה, אנחנו מתניעים פעילויות שיפור. בשלב הבא יש שלב של הדרכה ובחינת פריט ראשון. הדרכה מבוצעת על ידי המבקרים במקור של רפאל שהם מומחים לנושא, וגם הדרכה משלימה למשל איך לעבוד עם פורטל ספקים. זה תוכנה או אפליקציה שהספקים נדרשים לעבוד איתה, והחברה סטורמט שפיתחה את התוכנה הזאת היא זו שמדריכה. בסופו של התהליך הזה יש בחינה מאוד מאוד מדוקדקת, First Article Inspection, לפי הדרישות של התקנים הבינלאומיים. ובבחינה הזאת הספק נדרש להוכיח שהוא הבין את כל הדרישות ויכול לממש אותן הלכה למעשה. ההזמנה הזאת כוללת 3-5 פריטים בדרך כלל ומשמשת כ...
תהליך ההסמכה. אם הכל עבר בהצלחה וכל שלב כזה הוא תנאי כדי להתקדם בשלב הבא, אנחנו מגיעים לשלב של ההסמכה. בשלב הזה אנחנו מוציאים תעודה מסודרת. התעודה היא לטכנולוגיות מסוימות ותחומי עיסוק מסוימים ולאתר פיזי מסוים. למשל חברה שפועלת בכמה אתרים, אנחנו נפעל להסמיך כל אתר בנפרד. התעודה מוגבלת בזמן, בדרך כלל לשנתיים, לפעמים שלוש, בהתאם לתחומי העיסוק. אז עד כאן ראינו תהליך ההסמכה. השלב הבא זה בעצם ניהול ספקים, זה הנושא של ההרצאה השנה הבאה, נושא בפני עצמו. אז רק פרומו קצר, הניהול כולל אלמנטים, דוגמת האלמנטים שהוזכרו בהסמכה, כמו סיקור. אלמנטים נוספים זה מתן ציונים למנות, ציונים על סמך חלקים תקינים ועל סמך תקלות. יש לנו תאריך שנקרא PMR, מפגש תקופתי עם ספקים. במפגש הזה אנחנו דנים בנושאים של איכות, אבל גם עובדים לוגיסטיים ואחרים. ספקים מצטיינים הם מוסמכים ל-Ship to Stock, מה שנקרא STS. בואו נסכם מה שראינו. ראשית, התהליך הזה הוא תהליך תשתיתי. בסדר? אנחנו כאילו סוללים דרך על מנת שיוכלו לנסוע בה בצורה קלה, חופשית ונוחה. אנחנו נמתין את כל המידע מכל מיני מקורות ומבדים בסיקור פיזי, את האמיתות שלו ואת ההתאמה של החברה לרפאל. התהליך ההסמכה הוא בחלקו אקטיבי, זה לא רק לבדוק שהחברה מתאימה, אלא גם להביא אותה לרמה המדרשת. והתהליך ההסמכה הוא בעל יתרונות בשני הצדדים, כולל לספק שהרבה פעמים לוקח מזה איזשהו יתרון שיווקי, בדרך כלל, כיוון שרפאל מותג, אם כי יש מקרים, למשל הייתי בחברת ארצות הברית, שלא רצתה שיזכירו שהיא ספק של רפאל, כי היא חששה שיירטו אותה בסייבר, אז יש גם כאלה שאלות. תודה רבה, שאלות? כן. השאלה ברורה לגמרי, מבחינת רפאל, אתה צודק. אנחנו פותחים אותו חלקית. פותחים כדי שאפשר יהיה להוציא לו הזמנה לרפאל, אבל לא פותחים אותו. ברגע שספק נפתח לגמרי, כל הקניינים יכולים להזרים עליו הזמנות. אז אנחנו פותחים אותו בצורה מוגבלת, רק לפעילות הזאת. זה שלב בהסמכה שהוא עדיין לא מוסמך, אבל מאפשרים, יש לנו מערכת שמאפשרת להוציא הזמנה קטנה רק לרפאל. הזמנה של בדרך כלל 3-5 פריטים. אז האפשור הזה הוא חלקי, בהחלט. ונקודה מאוד חשובה, זה גם קצת רגיש איך לנהל את זה, כדי לא לפתוח שכולם יזרימו לשם הזמן. נכון. תודה רבה. תודה רבה.